הגוף, איך השקל הגוף. אם אני סוגר את היד עליו פה, זה הבריח שלי, אבל אני לא נשאר פה. זה הגוף. הגוף הוא. הוא על הרצפה. בגוף. בסדר? כן. אוקיי? אז כאן בשלב ראשון להעיף אותו ממני. אוקיי, דיברנו על זה. זוכרים שדיברנו על האצבעות ודיברנו על חלק הזה? זה בסדר. אוקיי? זה בסדר. אני יכול להגיע לפה. זה בסדר, אוקיי? אני יכול להגיע לפה. בסדר? ומכאן אני מגיע, מכאן אני מגיע בעצם פה לכניסה של הבריח שלנו. לא מלמעלה, אלא מבוא מלמטה, זה המצוין. פה. אוקיי? זה המצוין. הנה, הוא כבר מרגיש את זה. זה הבריח הנכון. הבעיה היא, בואו תחליף רגע ידיים, איך אני מגיע לבריח הזה? כי כשאני עושה את הבריח מלמעלה, אל תשכחו שיש לי משהו בדרך, יש לי את זה בדרך, יש לי את זה בדרך, יש לי את זה בדרך. אוקיי, אני לא עושה את זה ישר לכאן, אני נכנס לפה, פה, אני נכנס ועל הדרך אני ממשיך, נכון? עכשיו, אם אני בא מלמטה, אני בא לפה, זאת אומרת שאני לא יכול, איפה אני תוקף אותו? אז תגיד לו אני תוקף אותו פה? בסדר, מצוין, יופי. אחד. בזמן הזה שאני תוקף אותו לפה, לקח את הדחור, אני אחזיר אותו בחזרה, והלך. אין בריח. אם אני עושה את זה מלמעלה, תראו מה קורה. גם אם הוא לקח את היד, הוא אצלי. כי היד שלי כבר נכנסה פנימה. מכאן, גם אם אני לא הצלחתי ממש להשתלט, והוא ניסה לדקור אותי עוד פעם, הוא אצלי. אוקיי? אם אני הולך מלמטה, אני רוצה להיות יותר מיומן, ואני הולך מלמטה, תראו מה קורה. פה, עכשיו הוא לקח את היד שלו, קח את היד, מה קורה? אין לי מה שיכנע את היד שלו.